ביום חורף בהיר אחד עמד חזרזיר בחוץ וטיטה את השלג ליד פתח ביתו. נשא חזרזיר את עיניו והנה הביא ניפול לפניו שקוע בהרהורים. שמענה, אמר חזרזיר, מה אתה עושה? צד צייד, השיב פו. מה אתה צד? אני עוקב אחר מישהו. אחר מי אתה עוקב? שאלו חזרזיר. הבית, אמר פו. מה אתה רואה כאן? עקבות, אמר חזרזיר. עקבות רגליים, איבב מרוב התרגשות. אוי פו, אולי זה תועל? אולי, אמר פו, אולי כן ואולי לא. לעולם אינך יודע טבעם של עקבות, של עקבות. כך השיב בקצרה, והוסיף ללכת אחר העקבות. וחזרזיר, שעמד והסתכל בו שעה קלה, נסע רגליו ורץ אחריו. פתאום עמד ויני פו מלכת, וגחן משתומם על העקבות. מה קרה? שאל חזרזיר. מוזר מאוד, אמר דוב. יש כאן שתי חיות כנראה. אולי תלווה אליי חזרזיר, שהם החיות אויבות הן. נתגרד לו חזרזיר ברוב חן באוזנו ואמר, שישמח מאוד ללוותו אם באמת זהו תועל. רצונך לומר, שני תועלים, אמר ויני פו. והלכו שניהם. באותו מקום עמדה חורשה קטנה של עצי לגש, ושני התועלים, אם אמנם תועלים היו, סבבו כנראה אותה חורשה. ופו וחזרזיר, שהלכו בעקבותיהם, סבבו אף הם את אותה חורשה. עמד פו מלכת והצביע בהתרגשות על הקרקע. הבית! מה? שאל חזרזיר וקפץ אחוריו מרוב פחד. אך כדי שלא ייראה מוגלב, קפץ וחזר כמה פעמים, כי עושה תרגלי התאמנות. העקבות, אמר פו. חיה שלישית נצטרפה לשתי החיות הראשונות. פו! קרא חזרזיר. אולי זה עוד תועל? לא, אמר פו. או שיש כאן נניח שני תועלים ואחד נאמר סועל, או נניח שני סועלים ואחד נאמר תועל. קדימה. והם המשיכו דרכם מודאגים במקצת שהם הזוממות החיות הללו מזימות רעות. אך לפתע עמד פו שוב מלכת וליקק את קצה חותמו כדי לצננו במקצת, שכן מעולם לא היה מלוהט ונרגש כל כך. ארבע חיות צעדו לפניהם. הבית, חזרזיר קרא, הבית על העקבות. כנראה שלושה תועלים כאן וסועל אחד. עוד תועל אחד נצטרף אליהם. כמדומני, אמר חזרזיר אחר שליקה כפו את קצה חותמו וראה שלא רווח לו, כמדומני שנזכרתי דבר מה. נזכרתי שאתמול שכחתי לעשות משהו ומחר לא אוכל לעשותו, לכן חושב אני מוטב למהר ולעשותו מיד. אולי אחר הצהריים, אז אוכל לעזור לך, אמר פו. אין זה מן הדברים שאתה יכול לעשותם אחר הצהריים, נבהל חזרזיר להשיב. עבדת בוקר מיוחדת במינה היא. יש לעשותה בשעות הבוקר, ואם אפשר, בין השעות. מה השעה עכשיו לדעתך? 12 בערך, אמר ויני פו, בנשאו עיניו לשמש. הוא שרציתי לומר, בין 12 ו-12 וחמישה. אם כן, פו ידידי היקר, תסלח נא לי. מה זה? פו נשא עיניו השמיימה, וכששמע שנית את כל השריקה, הסב את עיניו אל עץ אלון גבוה, וראה שם בין ענפיו את ידידו. הנה כריסטף רובין, אמר. אם כן, הכל בסדר, אמר חזרזיר. אם הוא כאן, אינך צריך לפחד, שלום לך. הוא נשא את רגליו ורץ כחץ מקשת הביתה, עליז ושמח, שיצא מכלל סכנה. כריסטף רובין ירד לאיתו מן העץ. דובי דוב פוטה אמר, מה עשיתם כאן? תחילה הקפת פעמיים את החורשה לבדך. אחר כך רץ חזרזיר מאחוריך, ושניכם הקפתם את החורשה, ולבסוף עמדתם לעקב אותה ברביעית. חכה רגע, אמר ויני פו והרים אחת מכפותיו. ישב לו וחשב מחשבות, כי ידע מחשבה הטובה עליו. אחר הציג את כפתו בתוך אחת העקבות, נתגרד פעמיים בחותמו וקם על רגליו. כן, אמר ויני פו. עכשיו אני מבין, אמר ויני פו. שוטה הייתי ושוגה בדמיונות, אמר, והנה אני דוב שאין לו מוח בקודקודו. אתה הדוב הכי נחמד בכל העולם כולו, ניחם אותו כריסטף רובין. באמת, שאל פו בלב מלא תקווה, ובניו אורו. על כל פנים,
קרובה שעת ארוחת הצהריים, אמר, פנה והלך הביתה לסעוד את ליבו.